לתוכנית הבאנו את המדריכים הכי טובים בארץ ברמה המקצועית, ולא רק שהם הכי טובים ברמה המקצועית, הם גם המדריכים הכי טובים ברמה האלה. נכון, אם זה 85% מוח, 15% כוח ונשק. קצת קשה, לא נורא, זה לא קשה. התוכנית עצמה היא תוכנית שמבחינתנו לאחר 8 שנות ניסיון, אנחנו יכולים לומר שלפחות כ-90% מבני הנוער שנמצאים בתוכנית הזאת מתגייסים ליחידות, יחידות קרביות, יחידות שפיץ, יש לנו כבר ברוך השם קצינים. אנחנו במהלך התוכנית עוברים מסעות, עוברים לימודים, עוברים ירי ונשק. בעצם משלבים תוך כדי האימונים הפיזיים הקשים למספר תכנים ערכיים, כמו ללמוד על גיבורי ישראל בעת החדשה, כמו אברהם מאיר שטרן, כמו אלי כהן. כשאני מדבר על תכנים ערכיים, אני מדבר על הדמות של סרן חגי חיים לב. והקדשנו את כל התוכנית לזכרו של סרן חגי חיים לב. בעצם משפיע עליהם, ובעצם גם על זה אנחנו בעיקר עובדים, לראות איך החבר'ה מתייחסים אחד לשני, ברגעים האלה שקשה דווקא. את הערכים הבסיסיים של כל אדם צריך ללמוד, אם זה הדדיות, אם זה חברתיות, אם זה חברתיות חברתי, לעבוד בצוות. אני מרגיש שמקבל פה דבר ראשון איזושהי פרספקטיבה על מה באמת הולך בצבא, מה יהיה לי בגיבושים בימי סיירות. למדתי להיות חבר יותר טוב, למדנו המון ערכים ותכנים מקצועיים. הגעתי לבתים למקומות שבכם חשבתי שאני רוצה להגיד. אני רוצה להגיד לכם שאני ממש גאה בכם מאוד. הפכתם להיות צוות וקבוצה ובני אדם יותר גדולים ממה שהייתם. רק להגיד לכם, זה ממש לא מובן מאליו. רואה בכל אחד ואחד פה, מפקד מדהים לעתיד. שיהיה לכם המון המון בהצלחה במהלך הדרך. חוץ ולאן שלא תלכו בשנה הבאה או בשנים הבאות. הדגל הזה? כן! בשבילו אתם הולכים להילחם.